رجع مندل سفنج وبوشكاش مسخكين بكدو رجل كان اسلينو بعمقرا انقشوا مش متنوخ لو ازروت سكو هونت بصتم بكوخ فيني كلا هماكو لخ فتكرا وتبيق את החבר לכאן תשנה סלי כבר סבא לך ותקרא ותביא את החבר לכאן לך ותקרא להג'ים ואודי, ארה לב, השימון רודי לך ותקרא ותביא את החבר לכאן נו שיבואו תביט ותראה איך שהם הורסים בהגרש שוט שנסע לי כבר סבא תביט ותראה איך שהם הורסים בהגרש הוא זה מפחד מאבא הסתכל עליו על מנדל לא מכניס אפילו פנדל תביט ותראה איך שהם הורסים בהגרש נו שיבואו איך שהם חטפו לפני חודשיים שבר זאת הייתה יופי של פצצה השמקי ופנסים בעיניים ועד היום האף שלו נפוח כמו קציצה לך ותקרא ותביא את החבר לכאן היי זה היה משגע לך ותקרא ותביא את החבר לכאן מה אתה יודע? לך ותקרא להג'ים ואודי ארה לב השימון רודי לך ותקרא ותביא את החבר לכאן לך ותקרא לך ותקרא לך ותקרא להג'ים לצבי לגרפי לרפינות שיש לו דוד ואין הרות שם טוב מאוד לאורי קפיץ לרובן שפריץ לך ותביא אותם לכאן כאן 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 אין מדינות סופה לקטינות סופה לקטיקתו אריק בריק בום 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 1, 2, 3 הלרי 4, 5, 6 הלרי 7, 8, 9 הלרי 10 הלרי 1, 2, 3 איפה החבר'ה? הלכו לים תן סיגרה, תהיה בן אדם איפה דן? הלך לגן איפה חנה? עשה לידנה תגיד מה? מה? תפוח אדמה תגיד איפה? איפה? בחיפה תגיד עין? עין שמע, ראיתי איך שגילה מקצרת חצאית בחיי שהיא התחילה להתלבש כמו דוגמנית זה מפני שהיא אוהבת את גיורא המדריך על ידו היא מסתובבת אם צריך או לא צריך לא רוצים לישון רוצים להשתגל אבל לא רוצים כאלה מבנות לא רוצים לישון רוצים להשתגל בנות מחורבנות אה, החבר'ה היא שוכחת רק אם הגדולים תצא מלפנים היא מתפתחת היא לובשת כבר את זה כל היום היא מצוברחת מחמיצה את הפנים מסובבת את התחת ושונאת את הפנים לא רוצים לישון רוצים להשתגע תשמע מה שאבי אתמול אמר לא רוצים לישון רוצים להשתגע שכל הבחורות אותו דבר לא רוצים יותר לשמוע על בגדים ותסרוקות לכולן חסר קצת מוח וכולן מפונדרקות כל הדבורות והחנות הן יודעות רק לרחל נעזוב את הבננות שילכו לעזאזל לא רוצים לישון רוצים להשתגע שכל האנשים לרחוב יצאו לא רוצים לישון רוצים להשתגע רוצים שהבלות יתפוצצו הודי הודי כושי כושי בוא תיתן לי עשר גרוש איזה מין טיפוס זה צבי כל היום הוא מעתיק מי ראה את שימלה הוא הלך עם אימלה היא אמרה לא בכמו תוציק את הקבל זריקו בטוסים אל האדם קוראים קומל אל איש הגברת אני לקחת את הקלמר ומסך המחברת ומקיבל בלתי מספיק דני זייד אל הצדיק כמה צפתח ומפיק לא עזרו הפיילשטיק הפירות הלפלות
אפולו? לדגול! יש אף גדול! אתה ביטום החזה, השמן והרזה, לאחד כזה חזה, השני רזה כזה. מגן, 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 לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. רגל, רגל, יד ויד, בוא נרקוד ריקוד נחמד. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. Fania abu dania va mir kodim do da fania rotsim lishon rotsim lehishtagel a fats kevo